צדיקים תגן עליך. בעזרת השם יתברך, דיברנו שבוע שעבר על מעלת קריאת תיקוני זוהר, גרסת תיקוני זוהר, ואחד החברים לקח לתשומת ליבו וכיסו, רצה להיות עשיר גדול, תרם הרבה תיקוני זוהר לכל החברים. כל מי שרוצה יכול לקחת, יש פה ממש הוצאה נפלאה, מאירת עיניים, אז כל מי שרוצה ייקח. כמובן מי שמתכוון לקרוא, מי שרוצה קישוט לבית, יש לי קישוטים אחרים למסור לו, אבל מי שמתכוון לקרוא, אז זה חשוב מאוד, וזה גם מחולק, תסתכלו, זה מחולק לפי חודש אלול. תסתכלו בצד של כל עמוד, כתוב התאריך של אותו יום. זה יוצא לא קצת עמודים ליום, אבל זה טוב, כי זה רק, מי שרק גורס, אז זה לא כזה מסובך, כדאי מאוד. זכות המצווה תגן גם על התורם, שבזה שמזכה לישועות גדולות. אנחנו אומרים, כל חודש אלול לדוד אדוני יוריד באישי ממי ירא, ובתוך לדוד אדוני יוריד באישי, אנחנו אומרים לך, אמר ליבי בקשו פניי, את פניך השם אבקש. אכלת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי, לחדות בנועם אדוני לבקר בהיכלו. בחודש אלול הרבה מאיתנו עושים חשבון, מה צריך לתקן, מה לא צריך לתקן, מה אנחנו צריכים גם לעצמנו. דוד המלך נותן לנו אמירה חזקה ביותר, אחד שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, שבתי בבית אדוני כל ימי חיי. דוד המלך אומר, כל הבקשות שלי בסוף מתרכזות לבקשה אחת. אחד שאלתי מאת אדוני אותה אבקש, אותה אני תמיד מבקש, גם כשאני מבקש פרנסה, זה לא בשביל הפרנסה. למה זה? שבתי בבית השם כל ימי חיי. אני מבקש רפואה, למה זה? שבתי בבית השם כל ימי חיי. אני מבקש שלום בית, למה זה? שבתי בבית השם כל ימי חיי. בעצם כל החיים שלנו מתנגזים בסוף סביב ההתמדה בתורה והלימוד תורה והקדושה. כמובן שבתי בבית השם היותר גדול זה גם בית המקדש שנזכה, כרגע מקדש מעט, שזה בתי כנסיות, בתי מדרשות. אז כל אחד בחודש אלול לפי הערך שלו והיכולת שלו לגנוב משהו בלימוד תורה. נכון, וזה המוסר הגדול של דוד, שדווקא דוד שיש לו כל כך הרבה על הראש, זה מה שהוא מבקש בעצם, זה מה שחשוב לו באמת, שבתי בבית השם כל ימי חיי. כי הוא מבין שכל מה שיש מלכות וכל מה שיש פרנסה וכל מה שיש הכל, כל העניינים, בסוף הכל מתנקז למקום אחד, דבקות בהשם יתברך. קל וחומר בחודש אלול, קל וחומר כל אדם לחטוף מה שיכול לחטוף. יש אדם לאיך דרכתו חוטף תהילים, מצוין תהילים בין ההפסקות בעבודה, חוטף תהילים, אחד חוטף תיקוני זוהר, מי שיכול יותר מזה, יש פה חבר'ה ברוך השם כל יום מגיעים לכולל בבוקר, דברים מדהימים, כל אחד לפי ערך דרגתו, אחד דף יומי, אחד גמרא, אחד אגדה, כל אחד לפי ערך דרגתו, מה שחוטף בחודש הזה, זה פשוט נשאר לנצח. אז זה חשוב, זה דוד המלך. אנחנו ממשיכים בהלכות שלנו, הלכות מזוזה. אתמול דיברנו על ברכת לקבוע מזוזה או על קביעת מזוזה. הלכה למעשה אמרנו פשוט, כאשר בן אדם קובע לעצמו, בעצמו את המזוזה, הוא מברך לקבוע מזוזה. אבל אם אתה הגעת לאיזה בית, כיבדו אותך, בכבוד כבודו יתקע את המזוזה, אז מה אתה מברך? על קביעת מזוזה. על קביעת מזוזה ולא לקבוע מזוזה, עשינו את החילוק פשוט ברור. אחרי הנחת המזוזה, מה אומרים? מה אומרים? יש זוהר, והזוהר הזה מביאים אותו גם בפוסקים להלכה למעשה. הזוהר מביא בפרשת ואתחנן על המזוזה, הוא מביא, אמר רבי אבא, כמה חיילין קדישין זמינין באי שעתה דהנך ברנש מזוזה לתרא. מה זאת אומרת, כאשר בן אדם מניח מזוזה לשערו, לפתחו, מזדמנים כמה מלאכים קדושים, כולו ומחר זה ואמרה, זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. זה כך ולקרון דישראל, אשריהם ישראל. מה שמים מזוזה? עושים מצווה, בהם כל המלאכים, שומרים עליהם, ברוך השם. אומר מרן הבן איש חי, אני אקרא בלשון שלו בפרשת כי תבוא, כאשר בא לקובע, יברך אשר קדישנו מצוותיו וציוונו, מה? לקבוע מזוזה, יפה. נעליך יואב. אחר שיקבענה, ינשקנה, ויאמר זה אשר לאדוני, צדיקים יבואו בו. ככה גם נפסק להלכה, ככה גם תסתכלו בספרים של החנוכת הבית, הברית עולם, כל הספרים האלה מובא, זה המקור זה הזוהר, מרן הבן איש חי מביא את זה, אז זה חשוב. חשוב גם כל העניינים של חנוכת הבית, לא נדבר עליהם, אבל חשוב, כתוב לתת צדקה בבית.
למה? כי ברגע שבן אדם בונה בית, אז מיד שואלים, רגע, עד שאתה בונה לעצמך, מה אתה נותן לאחרים? אז מיד רק נכנסים לבית, מה צריך לשים? קופת צדקה, זה דבר הראשון. דבר שני, הבבא סאלי היה מקפיד להכניס את הדבר הראשון לבית, מה הבבא סאלי הכניס? זוהר, כידוע. וחשוב מאוד להשתדל לעשות חנוכת הבית לפני שישנים בבית. חשוב מאוד להשתדל בדבר הזה. מה? איך? בלילה, לפני שישנים בבית. על הארגזים, כן? מה? כן, אז חשוב להשתדל בדברים האלה, אנחנו זכינו... מה? כן. אמרנו חשוב ביום הראשון. ככה קיבלנו בעניין הזה. אני אומר שוב, אני ברוך השם זכיתי לעבור כמה דירות, כנראה היה לי כמה תיקונים בחיים. השתדלנו תמיד לעשות חנוכת הבית לפני שישנים בבית. אתה מדבר על לישון, כן, בסדר, כן. שוב, אבל אני לא מדבר על זה כרגע, אני מדבר על חנוכת הבית. בסדר, חנוכת הבית להשתדל לעשות בלילה הראשון. שוב, זה לא דאורייתא, לא דרבנן, אבל זה חשוב להשתדל בדבר הזה. אני חושב גם שזה עושה משהו בנפש אחרת, שבן אדם מגיע לבית, הרי הזוהר מביא, מה העניין הזה שעושים חנוכת הבית, אז הזוהר מביא שכאשר בן אדם מקים משהו, אז יש עליו קיצור, כאילו מה הקמת, למה עשית? אבל שהוא מקים את הבית ומיד אומר לשם שמיים, מיד הבית מתקדש, כולה אמר לשם שמיים. לכן חשוב מאוד לומר גם להגיד לשם שמיים, גם לעשות את החנוכת הבית, זו תפיסה אחרת למה יש לי בית. ברוך השם, אנשים זוכים, משקיעים הרבה בחיים שלהם בבניין בית, אז שהדבר הזה יתקדש ויתאר כמו שצריך. טוב, זה עד פה ענייני חנוכת הבית, אני לא מדבר על זה יותר מדי. למה לא מברכים על מזוזה שהחיינו? פעם יצא למישהו לברך על מזוזה שהחיינו? אתה שם בגד חדש. בואו נעבור קצת על מצוות שמברכים עליהם שהחיינו. תנו לי דוגמה, מצווה שמברכים עליה שהחיינו. עוד מעט, פירות זה לא מצווה. תפילין, מברכים שהחיינו? בגד חדש. בגד חדש, לא, אני בכוונה שאלתי על מצווה. מצווה שמברכים שהחיינו. להישב בסוכה. נכון, על תפילין לא מברכים. על הטלית מברכים, למה? כי זה בגד חדש. אני מבקש על מצווה. חנוכה מברכים, מגילה מברכים, סוכה מברכים, שופר מברכים. מה הכלל? על איזה מצוות מברכים שהחיינו? על איזה מצוות לא מברכים שהחיינו? מזמן לזמן. מזוזה היא מגיעה מזמן לזמן? מה? אין לה זמן. הרמב"ם כותב ככה, כל מצווה, וזה קשור גם למה שאמרת, כל מצווה שהיא מזמן לזמן, כגון שופר, וסוכה ולולב, ומקרא מגילה ונר חנוכה, וכן כל מצווה ומצווה שהיא קניין לו, כגון ציצית ותפילין, ומזוזה ומעקה, וכן מצווה שאינה תדירה ואינה מצויה בכל עת, שהרי היא דומה למצווה שהיא מזמן לזמן, כגון מילת בנו. ברית מילה אנחנו מברכים שהחיינו. למה? זה לא מזמן לזמן, אין לזה זמן קבוע. אין למה? כי זה מגיע פעם מברכים שהחיינו. פדיון הבן מברכים שהחיינו. אם לא בירך על סוכה ולולב וכו' מברך אחר כך. אז יוצא מהרמב"ם מפורש, לא יוצא, מהרמב"ם מפורש, שעל מצוות מזוזה מברכים שהחיינו. האם זה נפסק להלכה או לא נפסק להלכה? מה אתם אומרים? אתה אומר שלא נהגנו לברך שהחיינו, נכון? למה לא נהגנו לברך שהחיינו? השח מביא מחלוקת בעניין הזה. הוא מביא בסימן רפ"ט, בהלכות מזוזה, השח מביא, כתוב בפרישה, עד אין מברך שהחיינו, משום דענו בא מזמן לזמן. על טלית למה מברכים שהחיינו, לא בגלל שזה מגיע מזמן לזמן, ולא בגלל שזה קניין שלי, בגלל שזה בגד. יוצא שיש פה מחלוקת רצינית. לדעת הרמב"ם, מברכים שהחיינו. נכון, מצד הבגד שבזה. אז יוצא בזה מחלוקת מאוד גדולה. יש תימנים שנהגו לברך שהחיינו על מזוזה. ככה מעיד המעריץ, פשוט פעולת צדיק. הוא מעיד שנהגו התימנים לברך שהחיינו. למה? כמנהג כדעת הרמב"ם. אבל לנו הלכה למעשה, ספק ברכות להקל. ובגלל זה מי אמר? שמים טלית, מי אמר? לא זוכר? אתה אמרת, מה עושים? ששמים מזוזה ראוי להביא בגד חדש
לברך שהחיינו וככה לפתור גם את המזוזה. אבל מצד האמת, אם אין בגד חדש, הלכה למעשה לא מברכים שהחיינו על קביעת מזוזה, מכיוון שזה לא מזמן לזמן, ודעת הרמב"ם, הרבה ראשונים סוברים כמוהו, אבל לא התקבלה להלכה בגלל ספק ברכות להקל. עולה שאלה, אתה בונה בית ב1,000,000 שקל ואתה לא מברך שהחיינו? בגלל שאתה בונה אותו ב1,000,000 שקל, אתה לא מברך שהחיינו. בגלל שהוא לא רק שלך, גם של הבנק, זה הבעיה. אז יגיד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ויסמוך על דעת הרמב"ם, זה בסדר. לא עשה עבירה גדולה כי זה מחלוקת, אבל לכתחילה לא מברכים שהחיינו, בסדר? עכשיו, על מי שטעה באמת, בן אדם לא שם לב, או שם לב אבל הוא לא ידע מה ההלכה, תקע את המזוזה, לא בירך, לא לקבוע, לא על קביעת, לא שהחיינו, על שהחיינו הוא לא היה צריך לברך, לא בירך לקבוע מזוזה. אחרי זה הגיע לשיעור פה בין מנחה לערבית, שומע את הרב, שמע בן אדם שמחליף מזוזה, יש דוגמה, אני אשאל אתכם, בן אדם שהלך את המזוזה לבדיקה, חזרה, מברך על המזוזה או לא מברך על המזוזה? מברך. הוא לא חשב ככה, הוא היה תמים, אמר, לא יודע, מה אני צריך לברך על המזוזה? בירכתי לפני 10 שנים, שבניתי את הבית, מה אתה חושב, לא בירכתי? בירכתי. עכשיו עוד פעם לברך, ברכה לבטלה, לא בירך. עכשיו הוא שומע את השיעור, הוא אומר, בוא נע, לא בירכתי. יברך או עבר זמנו בטל קורבנו? עבר זמנו בטל קורבנו? מה אומרים? יברך? תנו לי דוגמאות, תעשו לי טובה, ברור? מה? למה? כי מה? תראו, אם אני שמתי טלית, התעטפתי בטלית, הייתה לי בעיה, מה הייתה לי הבעיה? לא הגיע הזמן טלית ותפילין. שמתי טלית, אמרתי אני לא יכול לצאת איתה שהיא עליי, אני לובש אותה. אחרי זה הגיע הזמן טלית ותפילין, אני מברך או לא מברך? מברך, ממשמש ומברך. הוא הדין תפילין. הוא הדין, דוגמה מצויה מאוד, קוראת למלא אנשים. בן אדם נכנס לסוכה, נטל ידיים, אמר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם מוציא לכם לארץ, התחיל לנגב סלטים, חומוס, כרוב, עניינים, פתאום הוא שם לב, הופה, שכחתי לברך, לשב בסוכה. הוא עדיין במצווה. מברך, נכון? יפה. כמו שחט? זה השאלה הגדולה. בואו, אבל אני רוצה ליישר קו. בואו, אני אקרא כמה שולחן ערוך, שמהם משמע צד אחד, כמו שחיטה. וזה הסוגיה שלנו. האם מזוזה דומה לציצית, טלית, תפילין, כן, וסוכה, או שהיא דומה לשחיטה? אני אסביר עוד מעט מה הכוונה לשחיטה. קודם כל, מרן כותב בהלכות ציצית, לובש טלית קטן, בעוד שאין ידיו נקיות, ילבשן לו ברכה, כשאיתו לידיו ימשמש בציצית ויברך עליו. הנה דוגמה, אף על פי שקיימת את המצווה, בגלל שאתה עדיין מקיים אותה גם הרגע, אתה יכול לברך עוד מרן, הלכות ציצית, מתי מברך על הציצית בשחר? אומר הרמ"א, לבשו מעלות השחר ואילך, ושומרים דמברך, וכן נוהגים לבשו קודם לכן, כגון בסליחות. בא החזן ב4 בלילה, אצל בנץ, עושים סליחות 4:45. מוקדם מדי, פה ב5, רבע שעה שינה, אתם יודעים מה זה? אז אני צוחק, אברהם, אל תדאג. אז החזן בא, שם צלית, לא בירך. אחרי זה מה? הוא בא לשחרית, מברך או לא מברך? אומר הרמ"א, כשיעיר היום ימשמש בו ויברך, כך אומר הרמ"א, אין בעיה. אותו דבר תפילין. רגע, אותו דבר תפילין. לפני הזמן, היא אומרת, נניח בלי ברכה, והגיע הזמן, אז זה משמש לברך. חתחילה יעשה. כן, בסדר, אני לא אומר ככה. זה מרן הבא שרציתי להביא לכם, היה רוצה לצאת לדרך בהשכמה. מניחם, וכשיגיע הזמן ימשמש בהם ויברך. זה מרן, בסדר? עכשיו, מה עם מזוזה? תראו, הרמב"ם נותן כלל. ועל הכלל הזה יש עכשיו מה לדון ולריב. בואו נריב קצת. העושה מצווה ולא בירך. זה הסוגיה שלנו. אם מצווה שעדיין עשייתה קיימת, מברך אחר עשייה. אם עדיין העשייה קיימת, מברך אחר עשייה. עכשיו תגידו לי אתם, תחשבו, תוך כדי שאני קורא, אל תענו לי, עוד מעט תענו. מזוזה, המצווה עדיין קיימת או שהמצווה לא קיימת? תחשבו, עוד מעט תגידו לי. אני קורא, גם לראות שבת, נכון? ואם דבר שעבר הוא אינו מברך. כיצד? הרי שנתעטף בציצית, או שלבש תפילין, או שישב בסוכה,
ולא בירך תחילה, חוזר ומברך אחר שנתעטף, מה שלמדנו עד עכשיו, פשוט. אשר קידשנו מצוותיו, וכן מברך אחר שלבש, וכן על הסוכה. אבל אם שחט בלא ברכה, בן אדם לקח כבש, שחט אותו. וואלה, שכחתי לברך. כיסת אדם, שכחתי לברך על כיסוי אדם באפר. מה הדין עכשיו? זהו, הלך. אומר הרמב"ם, אינו חוזר אחר שחיטה ומברך, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לשחיטה. איזה שחיטה? שחטת כבר, זהו. וכן אם כיסה אדם ולא ברכה, או הפריש תרומות ומעשרות, או שטבל ולא בירך, אינו חוזר ומברך אחר עשייה, וכן כל כיוצא בזה. זה שיטת הרמב"ם. מה המזוזה? המזוזה זה שחיטה, או מזוזה זה טלית ותפילין? טלית ותפילין? אתם מבינים את השאלה? קבעת זהו? אנחנו לא מברכים על קביעה, אנחנו מברכים לקבוע. לקבוע מזוזה. רגע, כבוד לאורחים. יש הבדל בין שחיטה למזוזה. מזוזה זה לא שתעשה קובע, אבל יש סוג של שמחה. נכון. לא ששמח בו, יש שעניין גם לברך. לא, אבל זה לא ברכת השמחה, זה ברכת המצוות. נכון. או, יפה. אתה אומר לי המזוזה, מתי אני מקיים מצוות מזוזה? הרגע, עכשיו, אני יושב פה, יש לי מזוזות בבית, אני מקיים מצווה או לא מקיים מצווה? לא? דנינו, אני מקיים מצווה או לא? תפרגן לי, דנינו. עכשיו אני יושב כאן, כן, מי? מקיים מצווה. השחוט נשחט. הוא קיים, הוא מת, אם הוא קיים. אני מברך על השחיטה, לא על השחוט. המזוזה קיימת כל פעם שאתה פוגע. נכון. אז היא קיימת. אז זה בלגן. יש פה מחלוקת? רגע, לא, אני לא מסכים. מה הכוונה המצווה? אני מסכים איתך, המצווה היא לקבוע. המצווה היא לקבוע, אבל כל רגע ורגע שיש לי מזוזה קבועה, יש לי מצווה ביד או אין לי מצווה ביד? מישהו אחר יקבע ואתה תברך, דומה, יש מקרים כאלה. למשל, אני אתן לך דוגמה, למשל בדיקת חמץ. יש מצב כזה. גם פה, הוא שליח. זה הסוגיה שלי. זה הסוגיה. הנה חינמי, זה הסוגיה. פה נחלקו גדולי עולם של דורנו, וגם גדולי דורות קודמים, מרן הרב עובדיה מול הרב משאש. ואני אסביר את השיטות. בואו נתחיל עם הרב עובדיה, עם כל השיטות. קודם כל אני קורא רמב"ם, ואתם תגידו לי מה דעת הרמב"ם, לא מה דעתנו. אומר הרמב"ם, הלכות תפילין ומזוזה, פרק ו', ראובן, תהיה איתי, ראובן. חייב אדם להיזהר במזוזה, מפני שהיא חובת הכל תמיד. מה זה חובת הכל תמיד? ואז הרמב"ם ממשיך, שכל פעם שהוא עובר, הוא נפגש במזוזה, שהיא ייחוד השם, ככה הרמב"ם כותב. מה זה חובת הכל תמיד? ברור ופשוט מדברי הרמב"ם, שמזוזה היא כמו טלית ותפילין. כמו שטלית ותפילין שאתה מקיים אותם, אתה מקיים כל רגע ורגע מצווה, ככה גם מזוזה. כל רגע ורגע שיש לי מזוזה, אני מקיים מצוות עשה דאורייתא. עכשיו שם יגיד לי, הרב, אתה מקיים מלא מצוות ברגע אחד. נכון. חוץ מזה, מי שיש לו בית גדול, זה שווה. לא כי בית גדול זה שווה, בית גדול זה כאב ראש ביום שישי. אבל כל רגע ורגע, אתה מקיים עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, לפי מספר החדרים. כן? אז יש מעלה לעשות הרבה חדרים בבית. כן, יש מעלה. אם מישהו עד עכשיו יתלבט. זה המעלה היחידה, שלמה, כל השאר עזוב. מה? הנה חינם. לא, שמה לא. שמה זה לא נכון. לא אותו דבר, הוא עשה את המייס הזה, הוא הלך, עכשיו מסכן, איך הוא יגדל פירות? פה כל רגע ורגע יש לו מזוזה שהוא בזכותו, היא קיימת. לכן, אומר הרב עובדיה, מביא לנו שו"ת אשדות הפסגה. שהוא אומר, פלא, תגידו לי, איך זה יכול לקרות? בן אדם שם מזוזה ולא בירך. קודם כל, נתתי לכם דוגמה מאוד מצויה, יכול לקרות דבר כזה, בסדר? אבל שו"ת אשדות הפסגה מדבר על עצמו, שהוא קבע מזוזה ושכח לברך.
יש על זה פיוט, נכון? הוא לא בירך כבוד הרב. הוא לא בירך, שכח לברך. ואומר, בדידי אב העובדה שקבעתי מזוזה בביתי ושכחתי לברך בשעת קביעתה. וכעבור איזה ימים נזכרתי שלא בירכתי. נסתפקתי אם אפשר עדיין לברך, ובאותו פרק שרתה עלינו שכינה. הוא החכם השלם, הדיין המצוין, כבוד מורנו הרב יונה נבון. זכותו תגן עלינו. ושאלתי את פיו, ושיבה ניפה קדוש, שדין זה מפורש יוצא מדברי הרמב"ם, שכל מצווה שעשייתה קיימת, כגון ציצית, תפילין וסוכה, יכול לברך אחר עשייתה. אם כן הוא הדין בנידון דידן, עשיית המזוזה או קביעתה עדיין קיימת, יכול לברך עליה גם לאחר קביעתה. עד כאן דברי הרב, ורואה אני שדבריו טובים, נכוחים וישרים למוצא דעת, כי ייתן האדם את רוחו עליהם. אומר הרב יונה נבון, קבעת המזוזה, עדיין המצווה קיימת, עדיין מה, אתה יכול עכשיו לשבת פה לברך על המזוזה. מישהו קבע מזוזה בלי ברכה, יושב בבית כנסת ומברך אשר קידשנו מצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. איזה לקבוע מזוזה? קבעת אותה לפני שנתיים, לא, אז מה, עדיין אני קובע אותה כל רגע ורגע. כל רגע ורגע אני קובע אותה. פלא פלאות, האם זה נפסק להלכה או לא? בלגן עצום. יש לי 5 דקות, אני אנסה ב5 דקות האלה קצת לטעום מהסוגיה הזאת, קצת. רבי עקיבא איגר מביא גם ככה, אומר רבי עקיבא איגר, הוא שואל, השאלה שלו שמה, היא על מי שהדליק נר חנוכה ושכח לברך. הדליק נר חנוכה ושכח לברך, עכשיו הוא אחרי 5 דקות, הוא עדיין בתוך החצי שעה. יברך או לא יברך? בחנוכה זה יותר מסובך, למה? כי יש לנו כלל, הדלקה עושה מצווה. הדלקה עושה מצווה. אם בן אדם הדליק חנוכיה, באה הרוח, ורוח מפתיעה, לא רוח שהייתה קיימת, קיבתה לו את החנוכיה. מה הדין? כי אין מצווה, זהו, הדלקה עושה מצווה. אז גם פה אומר רבי עקיבא איגר, ספק ברכות אי אפשר לברך על חנוכיה. אבל תוך כדי דבריו הוא אומר בפשטות, כן מזוזה בפתחו, לא בירך בשעת קביעתו, אף דיינו עושה מעשה, מכל מקום, כל רגע אב ותחילת מצווה. גילו נטלו המזוזה, לא יהיה לו מצווה, מכאן ולהבא, אומר את זה בפשטות. מזוזה כל רגע היא מצווה, וברור שבן אדם יושב פה, נזכר שלא בירך על המזוזה בבית, ברור לפי רבי עקיבא איגר, מברך. לא לבד. רבי עקיבא איגר ראינו את הרשות יונה נבון. מי חולק על כל זה? בסדר. אז ישאל אותה אם היא בירכה או לא. ישאל אותה, הנה חינם. בסדר, אבל זה, אתה יודע, צריך להיות מתואם עמדות עם האישה. מי שלא מתואם עמדות עם האישה, נראה לי שהוא לא יברך יותר ברכות בחיים. זה ברכה האחרונה. אז הרב משש חולק בכל זה. הרב משש מחלק חילוקים ואומר שכל הסיפור הזה לא נכון. למה? קודם כל הוא אומר הרמב"ם. מה הרמב"ם? הרמב"ם מביא דוגמאות על איזה מצוות מברכים. איזה מצוות הרמב"ם מביא לנו? סוכה, טלית, תפילין. אומר הרב משש, כל השאר לא. כל השאר לא. סוכה, טלית, תפילין. אותם אתה שמת, לא בירכת, זהו, עליהם תברך. כל השאר לא. למה? אומר הרב משש, סוכה, מי יושב בסוכה? אני. זה לא עשיתי סוכה וזהו. אני יושב בסוכה, ולכן כל עוד אני יושב בסוכה, מצוין. טלית אני מניח עליי, תפילין אני מניח עליי. אומר הרב משש, מצוות שהגוף שלי מקיים כל רגע ורגע באופן אקטיבי ממש, אז אני יכול לברך עליהם עדיין. אבל מצוות שהגוף שלי עשה והסתלק מהם, כמו מזוזה, אומר הרב משש, זהו, הלכה הברכה. ככה דעת הרב משש. כמה קושיות. קודם כל, דיוק הרמב"ם לא נכון. למה דיוק הרמב"ם לא נכון? עד שאתם מדקדק מהרשע שהרמב"ם כתב שעל טלית ותפילין מברכים ועל כל השאר לא, הרמב"ם כתב בספר, נתן לנו דוגמה. איזה דוגמה הרמב"ם נתן בספר על מצווה שעשית והלכה? שחיטה. אז משחיטה לטלית ותפילין יש הרבה מרווח. הרמב"ם סתם. אני אתן לו דוגמה שבן אדם מקיים בגופו וכולם יודעים שהוא מברך. בן אדם לקח לולב, לא בירך עליו. יכול לברך או לא יכול לברך? אם הוא עדיין תוך כדי מצווה יכול לברך. אם הוא תוך כדי מצווה. נכון, אם הוא תוך כדי מצווה. אם הוא קיים, קיים. מה? לא. אם הוא בתוך המצווה, אז עדיין מקיים את זה כמו שהוא מניח תמיד. לא, נכון, אני מסכים. מה הבאתי מלולב? שהרמב"ם לא כתב את זה. הרמב"ם לא כתב לולב. אומר הרב משש, הנה הרמב"ם לא כתב מזוזה, אבל הרמב"ם גם לא כתב לולב, חביבי. הרמב"ם שיער, הוא שיער, הוא לא כתב את הכל. נטילת ידיים הסתלקת לגמרי, זהו, אין מה. זה לא מצווה כל רגע ורגע. למה? לא נכון. אנחנו סוברים כמו רבנו ארי, שהמצווה היא בהגבהת הידיים, לפי רבנו ארי, ולכן אנחנו מברכים בהגבהה.
בסדר? יש מה לפלפל בזה, אבל אנחנו לא נוהגים כמו הפשט, אבל יש גאונים שסוברים כמו רבנו. בגד חדש שקנה, לבש עוד באותו... לבש, בשעת לבישה ראשונה עדיין מברך שהחיינו. שכח לברך, אם הוא בשעת לבישה ראשונה עדיין מברך שהחיינו. אבל שם זה לא דומה לפה, למה? כי לבישה מברכים על ההתחדשות. נגמרה ההתחדשות. אחרי חודש תגידי, וואלה, קניתי את החולצה החדשה הזו מקסטרו. חביבי, קסטרו כבר נסגר. זהו. לבש לפני שעה, נזכר. אם זה לבישה ראשונה, יכול עדיין לברך. יכול לחולצה פשוטה כזה? לא, זה תלוי. החולצה שלך היא פשוטה, אני לא יודע. אבל זה תלוי ביוקרה של החולצה. אם היא שווה באמת, ובן אדם מאוד שמח ממנה, אז כן מברך. טוב, אין לנו הרבה זמן להאריך. אני אגיד מה הלכה למעשה נכון לעשות בזה. בן אדם שהניח מזוזה ולא בירך עליה, אומר הרב עובדיה, מעיקר הדין יכול לברך. מעיקר הדין יכול לברך. מה נעשה? ניתן לו עצה. יוריד את המזוזה, יבדוק אותה בעצמו אפילו. יבדוק אותה בעצמו, יראה שהיא שלמה, ואז יחזיר אותה עם ברכה. אומר הרב עובדיה, את העצה הזו אנחנו נותנים לרבחא דמילתא. אבל מעצם הדין אפשר לברך על המזוזה הזו, אף על פי שאתה לא מוריד אותה, אפשר לברך, אבל לרבחא דמילתא תוריד ותתקע שוב. כן. כל קביעה אני מברך, כלומר אם יש לי נגיד איזה 20 דקות בבית, שמתי 5, כתבו לשעות 5. כן, כל קביעה מברך. אבל אם נגיד אתה שם 5 ביחד, זה הסוגיה הבאה. אתה מברך ברכה אחת על כל 5. בסדר? ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר,